שורפים אותה, ומתפוצץ, ואז יש לכם טבעת ענקית ומגניבה, והיא גדלה וגדלה וגדלה, ואתם צריכים לחכות, אוקיי? כתוב על זה דברים מוזרים לאללה. וברוכים הבאים למיינקראפט. כפי שציפיתם, סוף סוף יש לי משתמש המון שחיכיתם לזה, והיום אנחנו עושים בוט שריקיז על סרטנות. כן, אז האמת שאני יודעת מה זה מוזר, ואני משחק בזה. טוב, אז המוד הכי גדול אני חושב שראיתי, תסתכלו כמה זימונים, מיליארדים. אני לא אראה לכם את הכל כי זה המון זמן להראות את כל הדבר הזה, אז אני אתחיל מנשקים. טוב, בוא נתחיל מההתחלה. לזה אני לא אתייחס כי האמת אני כן אתייחס. זה פצצות, כאילו אתה שם את זה, ואז אתה... האמת, אני לא כל כך יודע איך להפעיל את זה. זה כבר לא כזה שימושי, כי זה שריון של ברונזה, שאני חושב שכולכם מכירים מה זה ברונזה. אם אתם אוהבים מודים וראיתם את המוד של חומרים, אתם בטח יודעים מה זה ברונזה. זה אין לכם שמץ של מושג מה זה. אני יודע שאתם לא יודעים מה זה, כי זה יותר חלק מהמוד. והדבר הזה, תסתכלו כמה דמג' זה שזה, 9, זה קצת. טוב, אז זה סכין. טוב, בוא נשים את השריון, הוא נראה ממש מוזר. כל פעם שאתה שם שריון של מישהו, אז אתה... זה נראה מה זה מוזר, לא רואים לי את העיניים. כל פעם שאתה שם שריון של מישהו, אז אתה... יש לך מין הישג כזה, וזה אומר לך לאיזה קבוצה, כאילו, לאיזה מקום הצטרפת. אז אני הצטרפתי לאורקים, אוקיי? אז עכשיו אני אעבור לאחר, שזה הלוחם, החזק יותר, כאילו האביר, שזה הרבה יותר טוב, אני אשתמש בזה. טוב, אז זה נראה ממש קול. תסתכלו, הנה רואים? הישג. לדעתי זה אחד מהאהובים עליי. תסתכלו, אני אביר, מגניב. אחרי זה גם אראה לכם את המזמנים, ואני אעשה גם קרב. אולי נעשה את זה גם במשחקי השונות, קרב של אורקים ודבר כאלה. אוקיי, זה עוד יותר אהוב עליי. אני עוד יותר אהבתי את השריון הזה. השריון הכי טוב שאני חושב שיש. טוב, זה גם חרבות ממש מגניבות. קשת קולית ושרביט כזה. יש לזה המון דמג' וזה... טוב, אז בואו נשים את השריון. זה כמו מלך כזה, בערך מין כזה אביר, זהב כזה עם חרב. תסתכלו את החרב הזאת, וואו, כשאתם עושים את זה, תסתכלו איך היא נראית גם באיבנטור שלך. אתה יכול גם, אני אראה לכם את זה על חזיר, לא על חזיר, על נגיד משהו שקשה להגיע אליו מרחוק. אני אעשה את זה על, לא יודע, חזיר, ואני אשים אותו כאן ואני גם נתרחק קצת, רואים? תסתכלו, אני יכול גם לעשות ככה, תסתכלו, מרחוק, תסתכלו. מהדשא, תראה מה הדשא מחוברים שלך. זה גם לא דשא חשה. רואים? זה גם מורד אותו. טוב, לא חשוב. טוב, אני אמחוק את כל השריונות האלה בסוף, אני אעשה קליר. אוקיי, אז בואו נראה. אני יכול... זה גם עוד אחד מהאהובים עליי. האמת שזה קשור לזה יותר. רגע, בוא נראה. לא, זה קשור לזה. אני עדיין דגמתי את זה, אבל... האמת שזה קשת. ואני הכי אהבתי את הקשת, את הבגדים של הקשת. נראה לי, הוא הכי קול. תסתכלו, זה מגניב. יש לו רק סכין, עוד סכין, שרביט, כאילו חנית כזאת. זה החנית. חבל שלא ראיתי לכם. זו החנית, אפשר לראות אותה, נגיד, הנה, רואה? נגיד, לא יודע, טוב, אני אקח ויליג'ר. אני אקח לי מזמן שישאר אצלי כל הזמן. אני קוראים כל הזמן ככה.
טוב, אז נגיד אני אשים אותו כאן. הופה. זה חיוונתי. אני יכול גם לעשות את זה, זה כמה שיותר רחוק, יותר חזק. זה פוגע בו יותר. אמרתי לכם. טוב, תסתכלו. זה גם מוריד, זה בקושי מוריד לזה דמג' וזה הקשת, שיש גם קשתות מיוחדות שעושות לך שיקוי. שיט, הבנתי. טוב, עכשיו אני אראה לכם באמת. אני לא אתעסק יותר מדי בזה, באורקים אני, טוב זה, באורקים אני לא אתעסק כי יש יותר מדי וזה גם. אוקיי, זה עוד אחד מהשירים האהובים עליי. לא, זה הקסדה, לדעתי, הקסדה הכי טובה שיכולה להיות אי פעם למיינקראפט. זה האביר שמדליק את הפעמון בערך המלך. כן, משהו כזה. כן, משהו כזה. זה בגד ממש מוקדים. אבל זה עוד יותר. טוב, בוא נראה אותו. אוי, שכחתי. אוקיי. אני חוזר עוד שנייה. שלום, סליחה חברים, הייתי באמצע משהו. טוב, זה משהו, מין כזה, לא יודע, רומאי כזה, סוג של רומאי. נעלם הבנדיקאפ למעלה, למי שלא שם לב, ולמי שגרון, כמוני. לא, אני לא גרון. מגניב. טוב, עוד נגמר לי מטורית. טוב, אני... אוקיי. זה הבגד של מפקד האורקים. והאחרון שנעשה בינתיים, כי לדעתי הוא הכי חשוב בעולם, זה איש הדרקון. האיש הזה, שאם אתם לא מכירים וראיתם שר הטבעות, אתם בטח מכירים את האיש הזה שרוכב על דרקון לתוך הטירה והוא פוגע בטירה והורס אותה. טוב. אז האהוב עליי בכל המוד הזה זה הדבר הזה. טן. טן. אוקיי. כדי לעשות את הדבר הזה, כדי לעשות את השער לעולם של שר הטבעות, אתם זורקים, אתם עושים טבעת מכסף וזהב, שורפים אותה ומתפוצץ, ואז יש לכם טבעת ענקית ומגניבה, והיא גדלה וגדלה וגדלה, ואתם צריכים לחכות, אוקיי? כתוב על זה דברים מוזרים מעלה. אתם צריכים כדי להיכנס לתוך הטבעת, תסתכלו, 3, 2, 1, נכנסנו. תסתכלו, יהיה לכם מין כזאת תיקייה ענקית למעלה שיגיד לכם על כמות ההוביטים שיש בעולם שלכם, ואם אתם מגיעים למינוס 10 אז אתם הולכים לערבור. אוקיי, בעולם זה קצת לאגים, למי שהמחשב שלו כזה טוב, אמרתי לכם. טוב, תסתכלו, זה קצת לאגים, קצת מאוד, קצת הרבה, וזה אימא'לה, וואו וואו וואו. טוב, אמרתי שיש כאן המון לאגים. ושאני אומר המון לאגים, אני מתכוון לזה. טוב, אז בעולם הזה אין כל כך הרבה דברים. אתם צריכים לנסוע אלפי מטרים כדי למצוא את הדברים. אבל סקיים. אתם צריכים ללכת אלפי מטרים כדי להגיע למאכל. אלה הוביטים חמודים. וכל מה שאתם הורגים עם הוביט אחד, נגיד עכשיו אני ארוג, אני אקח חרב מאוד חזקה. טוב, אני אקח, לא יודע איזה חרב אני אקח, מה לעשות? אני לא יודע. טוב, אני אקח את זה נגיד. וואו. אז זה... אוקיי, אני רוצה להסביר לכם עוד משהו. את הקפה! אם אתם שותים אותו, אתם יכולים לקבל שיקויים. אני אראה לכם קפה מגניב. הנה, זה מכונת קפה. יש מיליונים של קפה. סוגים של קפה. יש גם מלא דגלים. או אם אתם רוצים לשים שטיח בבית שלכם ואין לכם כוח למצוא מלא צמר, אז תהרגו זאב ואתם תיקחו את הראש שלו, אז תוכלו לעשות שטיח. זה עם כל הזאבים.
ויש גם עצי מנגו ודברים כאלה, תסתכלו, ואם אתה לוחץ על זה מקש ימני ומונטה מסתרנות, אתה יכול לקבל מנגו! שזה קול בטירוף. ואלה, אם יש לך צבא של אורקים, או משהו כזה, אז אתה יכול לשרות בדבר הזה, אז כל מי שיש לידך, הם בא אחריך. נגיד, אני יכול לעשות את זה, הנה, יש גם מבנים של הוביטים, כמו שבשבת אורח הזאת, הקולית בטירוף, ויש גם בתי אדמה, שזה פיקניק, זה שולחן פיקניק, הנה, זה בית, בתוך מין כזאת, פטריה כזאת, לא יודע מה זה הדבר הזה, אני לא יודע איך להסביר את זה, זה מין כזה, בית קטן, תסתכלו איזה מגניב. ויש כאן מנורות ממש קוליות, וזה החדרים שלהם, ויש להם הרבה דברים, מצפן. שווה להגיע לעולם הזה, וממש קל להכין טבעת. ועכשיו כל קריסמס עם צ'סט. שכחתי לספר לכם. עכשיו קריסמס, אז יש צ'סטים, הצ'סטים שלנו הם נראים כמו של קריסמס. אלה תנורים ממש מגניבים, אני לא יודע כל כך איך להשתמש בהם. אלה טובות גדולות, יש כאן, הם ממש עשירים. אם אתה מגיע לכאן, הנה זה קייק, עוגה ממש מגניבה. עוד עוגה, שני עוגות. טוב, אז תסתכלו כמה השקעה זה. שרנב, איזה חמוד. טוב, עכשיו בואו נעבור למזמנים. יש כאן מלא ספונרים. ששכחת שאפשר לחוץ אל. ואם אתם לוחצים אל, זה מה שקורה. תסתכלו, אתם במין מפה ענקית כזאת, ואתם יכולים לראות את כל מה שקורה כאן. זה מגניב, יש לו מין כזה תרועה כזאת. אני עדיין ככה, פרצנים. טוב, אני אחליף. אני יכול גם לשים בגדים של הוביט. טוב, אז... טוב, אז חברים, אני לא כל כך עובדת, אבל רק כשאתה ברמה ממש גבוהה, כאילו של האנשים, אז זה עובד לך. טוב, אני אראה את החשובים ביותר, ונעשה בסוף מלחמה. יש המון סוגים, יש מיליונים של סוגים. טוב, אני אתחיל מהסוג שראיתי גם כל הזמן. הוביט! יש מלא, ויש להם גם ציצים. זה הורס, זה לא הורס רגיל, זה הורס מיוחד. תסתכלו, יש לו גם שריון מיוחד, ויש אי אפשר, יש גם, תסתכלו, זה מפקד האלפים. הוא נראה ממש קול, יש לו גלימה, והוא אוהב אותי. כי, אוקיי, זה גמד. איי. תגלה איזה קרה הוא. מתחת לגזה הוא נראה כמו איזה שניצל. זה אורק. זה קרב. אמרתי לכם, הם עושים קרבות אחד מהשני. תסתכלו, איזה קרב. קרב הכי מטומטם, קרב נמוכים. אבל... רגע, בוא נצא. לחם רקוב. זה פוני. נכון קול? פוני. יש גם פוני. מה זה? איך אני חושב? לא יודע. טוב, זה... אוקיי, זה נמר. כמו שאמרתי, אם אתה רוצח אותו, אתה יכול לקבל ממנו שטיח. הוא רוצח אותו. ועכשיו הוא מנסה לרצוח את הגמד הזה. טוב, אני אעזור לו. היי! יו. ככה. טוב, תסתכלו. זה... לרוב לא מקבלים את השטיח כי זה נורא נדיר. טוב, אז ראיתי את זה. כן, זה הגמד. זה מורדור... הנה, זה הזאב הזה. וואו, אני חוזר כאילו. זה אבירים. כמו שאמרתי, נראים הכי קולים בעולם. ועוד אביר, זה... זה בוס. סקלטון בוס. ממש מוזר. לרצח אותו, כי הוא מעצבן. הוא רוצה לרצח את כל ההוביטים שלי. אבל זה לא הצליח. שמעת אותי? זה לא יצליח. טוב, זה כן יצליח, אתה חזק בטירוף. זה לא בעיה שלי. המשכתי. אוי. קיבלתי לי מוזן שלי. טוב, אז... שלום, חברים, חזרתי. ואוקיי, אז אני עכשיו אראה לכם עוד כאלה. לקחתי מכם. אני אראה לכם את החשובים.
אלה ממש חשובים. וואי, אני טיפש. וואו, איך לא ראיתי את זה? אוקיי, אלה, תקשיב, תסתכלו. אם אתה לקח אחד מאלה ובונה אותם, ואתה שם אותם, אז זה בונה לך מין כזה, זה בונה לך מין מבנה כזה. אני אראה לכם. נגיד אני אשים את זה, בנה לי את זה. זה ספונר של גובלינים. תסתכלו. אם אתה לוחץ עליו מקש ימני, הוא מדבר איתך. ועכשיו אתה יכול לרצוח אותו. אם אתה לא חבר שלו. אתה יכול מדבר עם הוביטים, זה ממש קול, ותסתכלו. שווה להעלה. הנה פצצות, אתם יכולים למה את הכתבה השנייה. תסתכלו, יש להם קפה. מוזרים להעלה, נכון. יש להם מלא שריון מברונז. טוב, אז זה היה אורגבילד. זה עוד אורגבילד. מי זה? זה שומר. אוי. זה מגדל ממש ישן. שאין בו כל כך הרבה. יש בו רק אורקים. ומדרגות. ועץ ענקי בפנים. אוקיי, זה שבשבת. כמו שאתם יכולים לראות כאן. בעולם הזה, אתם יכולים לראות את זה פתאום ברנדומליות, בלי לשים את זה. בעולם של ההוביטים ממש קל להכין את הטבעת, זה ממש קל. אוקיי! תסתכלו איזה מגניב! זה חווה אמיתית. אי אפשר להכין את הדברים האלה, זה ממש מבייס אותי. חווה אמיתית עם כל החיות, אם יש כאן גם מדבר. ואפשר לעלות למעלה ולקפוץ מהגג. קול. מגניב. אני יכול להכין, חבל שאין לו מכונת קפה. מסכן. יש לו בית ממש קטן. טוב, זה לא כזה מסכן. יש לו בית גדול. יחסית גדול. אוקיי, זה מגדל שמירה. הוביטים מעצבנים. לך! תראה תמון. הוא הביא לי בשר רוביטים. הנה. עצמות של רוביטים. זה קצת מוזר, לא? עצמות של רוביטים. באמת. עצמות של רוביטים. איפה הוא? זה רק מגדל. אוקיי. זה רק מגדל. די מאפן. אני חייב לבזות. טוב. זה מגדל ישן. אני חייב לתת את זה ממש ישן. בוא לעזאזל כלום. אוקיי, זה אהוב עליי. אחד מהאהובים עליי. זה מקדש של אלפים. תסתכלו, איזה שולחן יפה. ארוך. תסתכלו מה קורה שאני שותה שיקוי. אם אני שותה את זה, עוד פעם. ימי. יש שם... תסתכלו. רגע, הם מדברים. יש להם אוזניים של... לא יודע, של דון. איזה לפידים מגניבים. תסתכלו איזה לפיד. זה המלך, הוא נראה קצת כמו בת. האמת שזה באמת בת, כי יש לה ציצים. אני רוצה לראות לכם עכשיו את הבניין הכי גדול של האלפים. אני חושב שזה זה. כן, זה זה. זה עץ ענק. פשוט שיוצא הרבה לגים. באחרון היום. ואם אתם לא מוצאים את הטבעת, אתם לא יכולים להחזיר. אם אתם לא מחזירים את הטבעת למקום שלה, כאילו, אם אתם לא מוצאים את הטבעת שלכם, אתם לא יכולים לצאת מהעולם הזה. לעולמי עולם. זה העץ הגדול. זה דווקא ממש מגניב. ורחוק. זה העץ הגדול, יש כאן סולם, ממש מגניב. וזה מתשלם. תראו איזה קול. אגב, הלילה נראה ממש מוזר. אני אעשה טיימסט. נעשה טיימסט, הסתכלו את העננים. אני חייב לראות. הסתכלו. וואו. איזה יפה זה. ותסתכלו, יש גם כוכבים. שזה קצת יותר חשוב. ושזה יותר חשוב. אז תסתכלו, גם נוריד כאן עלים. ושזה יותר חשוב שיש רק כוכבים.
וזה ממש מגניב כדי לראות את הכוכבים, טוב, עכשיו אני אראה לכם את זה. זה קראפטינג שאתה צריך להיות אלף בשביל לעשות את זה. כאן, זה שווה כל כך שווה להגיע למקום הזה. היי, הם יכולים גם לדבר איתך? נכון, שכחתי. אני בקומה האחרונה. בקומה היחידה, אבל זה שווה מאוד. טוב, זה ממש טוב, אז חברים, נתראה בפרק הבא של מוד שוקיז, ואני כאן אייל מניבוי, ואני סיימתי את זה. איזה חברה ענקית. ביי.